ערב טוב, שמעון, תודה רבה. הערב במשדר המרכזי, למרות הסגר הלילי, התושבים בערים האדומות ממשיכים להפר את ההנחיות. חתונות, מוסדות לימוד פתוחים והתקהלויות המוניות. משפחת אבו אלקיעאן דורשת להעמיד לדין את רוני אלשיך והשר לביטחון הפנים לשעבר גלעד ארדן. בהמשך המהדורה, רעיון עם דודו של יעקוב. כבישי ההפקר, כתבתנו יפעת אריאלי ליוותה את השוטרים בכבישים רווי התאונות של יהודה ושומרון. וגם אחרי הסכם השלום עם האמירויות, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ מועמד לזכייה בפרס נובל לשלום לשנת 2021. המשדר המרכזי, אנחנו מתחילים. שוב שלום וערב טוב לכם. בזמן שמספר הנדבקים בקורונה שובר שיאים ו-40 יישובים נתונים בסגר לילי, האזרחים וגם נבחרי הציבור ממשיכים להפר את ההנחיות. סגן שר השתתף בחתונה המונית בחיפה, בית ספר בבני ברק פתח את שעריו למרות האיסור, המשטרה עצרה 7 חתונות בצפון ושני אירועים בהשתתפות מאות חוגגים התקיימו בירושלים. מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב, ויטל. כאמור, 7 חתונות המוניות בערים אדומות שפוזרו אמש על ידי המשטרה, ראש עיריית נצרת וראש עיריית בני ברק קוראים להפרה של הסגר. האזרחים בינתיים מצפצפים על ההנחיות. תופעה של צפצוף על ההנחיות. אני לא חושב שרוב הציבור מצפצף על ההנחיות, אבל את לגמרי צודקת. תופעה קשה המונית של צפצוף על ההנחיות בכל המגזרים, כמו שציינת את זה, מנצרת בצפון ועד בני ברק במרכז, וזו תופעה חמורה מאוד, אולי חמורה מעין כמוה, שנבחרי ציבור קוראים לציבור גם להפר את החוק וגם גם בהמשך לזה לפגוע קשה בבריאות שלהם עד כדי מוות של אנשים. אני לא זוכר שהיה כזה מצב אי פעם. כן, כשמנכ״ל משרד הבריאות פרופסור חזי לוי הבהיר שאם יוחלט להטיל סגר כללי, הוא ככל הנראה יימשך כחודש ולא פחות. הוא אומר את הדברים האלה בדיון שהוא קיים אתמול עם מנכ״לי בתי החולים. כן, הוא קיים את הדיון ואמר את זה פרופסור לוי בהמשך להזהרות של מנהלי בתי החולים בכל הארץ ובצפון בפרט, על כך שהם עוד לא בקריסה, אבל על סף קריסה או לא, רחוקים מקריסה של מחלקות הקורונה, ואומר משרד הבריאות הערב לקראת הדיון בקבינט הקורונה מחר, ההמלצה של משרד הבריאות תהיה, אני עוד לא משוכנע שההמלצה תהיה סגר כללי למשך חודש, אבל הגבלות מחמירות משמעותיות על תנועה, מסחר, התקהלויות וסגירת בתי ספר למשך כחודש מלפני ראש השנה ועד אחרי סוכות. כלומר, ההכרזה הזו צפויה לקרות כבר מחר, רן? כן, למיטב הערכתי וידיעתי היא תקרה כבר מחר, אבל תיכנס לפועל רק בשבוע הבא, לפני ראש השנה, ותקרה כבר מחר הכניסה של ההנחיות, לפי מה שמסתמן, וכל העניין הזה, ראינו את הסאגה, אם תרצי, את הפרסה השבוע, בקשר לסגר שהפך להיות סגר עוצר לילי, אז גם מחר עוד לא נסגר ולא סגרו כלום, וצפויות התנגדויות לחלק חלק מדרישות משרד הבריאות, כי המשמעות של הדרישות האלה היא גם שאי אפשר יהיה להתכנס התכנסויות מרחבות בבתי הכנסת. כן, כמו שאמרת רן, בסוף השבוע הבא אנחנו כבר נמצאים בערב ראש השנה, האם אנחנו צפויים לעמוד בפני סגר מלא בערב החג עצמו? רוב הסיכויים שכן, ואם לא מלא, אז הגבלות של התקהלויות ומעברים בין ערים, שהמשמעות היא סגר. אני נזהר מלהגיד, כי יש כל כך הרבה לחצים פוליטיים, עירוניים ואחרים, שיכול להיות שזה עוד ימותן, אבל זו דרישת משרד הבריאות, ואני גם ארשה לעצמי להגיד שאני חושב שזו הדרישה המוצדקת של משרד הבריאות, לאור כל הנתונים, או אם תרצי אפילו לאור ההפרות ההמוניות של הגבלות הסגרים בערים האדומות. יש לך באמת נתונים, רן, על כמות הדוחות שניתנו במהלך הלילה בערים האדומות? על פי המשטרה ניתנו כ-1,300 דוחות בערים ובשכונות האדומות, ופוזרו, הזכרת את זה,
כשבעה אירועים המוניים, בעיקר חתונות בערים האלה, אבל אני חושב שזה לא מייצג את התמונה הרחבה והקשה עוד הרבה יותר. היום דיברתי עם מנהל, למשל, בית החולים הממשלתי בנהריה, פרופסור מסעד ברהום, והוא סיפר על למשל חתונה המונית שהתקיימה אתמול אחר הצהריים, שבכוונה הקדימו אותה כדי שזה יהיה לפני 19:00 באחד היישובים הערביים הגדולים, אבל זה לא מאפיין רק את האוכלוסייה הערבית, אנחנו רואים את זה בכל המגזרים, בכל הערים, חרדים, ערבים, האוכלוסייה הכללית, הפרות המוניות של הוראות משרד הבריאות. כן, מוצאים כל הזמן את הדרכים. בוא נגיד, הפרות המוניות, סליחה, ומסוכנות מאוד של הוראות. אין ספק, ובהמשך המהדורה אנחנו גם נדבר כאן עם חולה קורונה, רק בין 37 שהיה תלוי בין חיים ומוות אחרי שהוא נדבק בקורונה, אנחנו נשוחח איתו בהמשך. רן רזניק, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה, ערב טוב. ראש הממשלה בנימין נתניהו מוסר הערב הצהרה מיוחדת בעניין החשיפה של חדשות 12 בעניין ניגודי העניינים בחקירותיו, והוא אומר, ברור שיש פה החלטות פוליטיות שהתקבלו על ידי בכירי המשטרה והפרקליטות תוך עיוות הצדק כדי להפיל אותו, חייבים לקיים חקירה עצמאית ובלתי תלויה. הנה. כן, אנחנו מתקשים לשמוע, ולכן אנחנו רוצים לעבור עכשיו למשכן הכנסת, שם נמצא הלל ביטון רוזן, כתבנו, הלל. אוקיי, אנחנו מיד נהיה עם הלל. יוסי, אנחנו איתך, כאמור, הסערה התורנית. שמענו את התלהטות הרוחות היום במשכן הכנסת, בין שר המשפטים אבי ניסנקורן, יריב לוין. הדבר הזה כנראה ימשיך ללוות אותנו עוד כמה ימים, והיה חשוב גם לנתניהו לכנס היום איזושהי מסיבת עיתונאים כדי להמשיך ולא להוריד את הדבר הזה מסדר היום. כן, בהחלט נכון. אנחנו במהדורה כאן, ובכלל עקבנו במשך תקופה ארוכה אחרי זיהומי החקירות שהתגלו בתיקי נתניהו, ומדי פעם נזרקת פצצה נוספת. הייתה פצצה של איילה חסון, שהיועץ המשפטי לממשלה לא היה במצב שבכלל לא יכול להגיש כתב אישום, כי הוא לא יכול לכהן בתפקידו. אחרי זה פצצה של עמית סגל, שבתיק 2000. כשאיילה חסון אגב ממשיכה היום לכתוב בטוויטר שהיא מבקשת שיאפשרו לפרסם את אותם התמלילים. אגב, ובהקשר הזה אפשר אולי לומר שהוגשה עתירה של עורכת הדין כנרת בראשי, יוצגת על ידי עורך דין שפטל, שבעצם דורשת מבגץ להורות למנדלבליט שהוא לא יכול ליטול חלק במינוי פרקליט המדינה, כי זה ניגוד עניינים זועק לשמיים, שהרי רק פרקליט מדינה יכול להחליט לפתוח חזרה את התיק של מנדלבליט. לכן הוא גם תפס את תפקיד פרקליט המדינה, ויחד עם התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה. אבל בהחלט, בצדק, מבחינת ראש הממשלה, להוריד דבר מסדר היום שמשפיע על תיקיו, כאשר כל אחד מבין שיש כאן טענות הגנה מן הצדק. כן, אז בוא באמת ננסה לשמוע את הדברים שאומר היום ראש הממשלה. הנה. באמת, המפכ"ל אכן פעל פה באופן שעורייתי. אך יש אינטרסים של המדינה שצריך לשקול, זה רק יעשה טוב למי שרוצה ברעת המערכת. 3 נקודות. ודי לחכימה. ברור שיש פה החלטות פוליטיות שהתקבלו על ידי בכירי המשטרה והפקליטות, תוך כדי עיוות הצדק והחוק, ועיוות האמת, והכל כדי להפיל את עבדכם, ראש ממשלה, מן הימין, להפיל אותנו. אי אפשר שלא לזעזע. ואת ההתנהלות הזאת חייבים לחקור. אבל מי יחקור? המפכ"ל ששומר על החוקר? הפקליט ששומר על המפכ"ל? אולי היועץ המשפטי לממשלה? האם ייתכן שהיועץ המשפטי לממשלה לא ידע את כל ההתנהלות הזאת? האם ייתכן שהוא לא אישר את ההתנהלות הזאת? אז אני נותן לכם הערכה זהירה, היועץ המשפטי לא יבדוק את זה. אין מנוס מחקירה עצמאית ובלתי תלויה. אזרחי ישראל רוצים לדעת את האמת.
כן, הלל ביטון רוזן כתבנו מהכנסת, גם הכנסת סערה היום כאמור בעקבות הפרסום הזה על זיהום החקירה. כן, נכון מאוד, אז בהחלט הכנסת היום סערה, עימות פומבי ושלא כבדרך כלל קורה בין השר המשפטים ניסנקורן לבין יושב ראש הכנסת שמעל דוכן ומקומו בעצם משיב לדבריו של ניסנקורן ומותח עליהם ביקורת על כך שהוא אומר ועדת חקירה לא תקרה ולא תהיה כל עוד אני שר משפטים, כל עוד אנחנו נמצאים בממשלה. השר המקשר בין הממשלה לבין הכנסת, דודי אמסלם, גם הוא השיב לו ואמר לו, אתה שיקרת, אתה סיכמת איתי דברים, ובסופו של דבר אתם העדפתם את טובתכם האישית על פני טובתו של האזרח הישראלי. בהחלט דברים מאוד מאוד קשים שהתנהלו היום בבית הזה. אנחנו משוחחים כעת עם מספר בכירים, גם ממפלגת כחול לבן וגם מתוך שורות הליכוד. החשש מפירוק הממשלה ומפירוק השותפות הוא בהחלט חשש כרגע מוחשי. הדיבורים כאן בין מסדרונות הכנסת לאחר סיום הישיבה של מפלגת הליכוד היא פשוט שיחות האם אנחנו שוב פעם לקראת משבר שהפעם יוביל לבחירות. ואני יכול ככה להגיד שלפי התחושות האישיות שלי, לפי השיחות גם עם היועצים וגם עם חברי הכנסת והשרים, הפיצוץ בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד שהפעם עלול להוביל לבחירות הוא הרבה יותר מוחשי מאשר היה לפני חודש סביב מחלוקות לגבי התקציב. מחר קבינט הקורונה צפוי להתכנס ואולי באמת לקבל החלטות שהן יהיו מאוד מאוד גורליות עבור אזרחי ישראל ובפרט על המשק הישראלי. לפי מה שאני שומע, ייתכן מאוד שעוד קודם לכן צפוי פיצוץ נוסף בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד. אנחנו כמובן נמשיך, נעקוב ונדווח כל העת לקראת ישיבת הממשלה שצפויה להתחיל עוד פחות משעה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. משפחת אבו אלקיען דורשת להעמיד לדין את רוני אלשיך ואת השר לביטחון הפנים לשעבר גלעד ארדן, וגם דורשת שראש הממשלה נתניהו יגיע ויתנצל בפניהם באופן אישי. מצטרף אלינו רעיד אבו אלקיען, דודו של יעקוב אבו אלקיען שנהרג מירי שוטרים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לכולם וגם לצופים. אלו היו 4 שנים מאוד מטלטלות מבחינתכם. אתם שמחים שלפחות האצבע המאשימה מופנית עכשיו כלפי מערכת אכיפת החוק? 4 שנים קשות, 4 שנים שבהם שרדנו סבל וכאב, וגם היום עם כל מה שנחשף אנחנו לא מופתעים, ואנחנו חיכינו לזה וידענו את זה וידענו את האמת מהרגע הראשון, וזה מה שאמרנו כל הזמן. והתנצלות, כמו שהיא עשתה, ראש הממשלה היא לא מספיקה. אנחנו צריכים שהוא יגיע ויתנצל, וכן יכיר ביישוב, יכיר באובדן, באמת, ויעשה את זה כמו שהוא עושה את זה בכל משפחה, בכל בית בארץ ישראל, שיש בו אובדן, יש בו אסון, ויגיע לנחם את האימא, לחבק אותה, לבכות מולה, לבכות יחד איתה. גם בנושא הנשיא בעצמו, שגם כתב וציית בטוויטר אמירות קשות מאוד בקשר לדוד שלי ובקשר גם ליישוב ולתושבים, אנחנו דורשים התנצלותו, אבל אחרים אנחנו לא נקבל התנצלות. שי ניצן, ארדן, שר לביטחון פנים, המפכ"ל, אלשיך, זה אנשים שאסור להם להתנצל ולקבל את ההתנצלות שלהם. זה אנשים שהיו פקודים על ביטחון הציבור, אמונים על ביטחון הציבור הישראלי, אם זה ערבי ואם זה יהודי. ואם הם עושים מחדל כזה, והם עושים תפירות כאלה, ומפבריקים תיקים כאלה, מה אנחנו מצפים מהם, אנשי המפתח, אנשי הדוגמה והמופת, המודל לחיקוי לדורות הצעירים? אז אנחנו, קודם כל, ניגש לתביעה. כן. אתם דורשים היום, אתם דורשים היום למעשה להקים ועדת חקירה ולהעמיד לדין את המעורבים בעניין. קובלנה פלילית נגד שלושתם, ומבקשים מהמדינה שתאסור עליהם לכהן בתפקיד בכיר מדיני שבו הם אמונים על ביטחון הציבור. שתיים, אנחנו דורשים מהשר לביטחון פנים שמכהן עכשיו
להקים ועדה, ועדת כנסת, שתחקור את נסיבות האירוע לפני ובאירוע, ואחרי האירוע, בכל השרשרת הטעויות והשגיאות שלהם עד היום. שלוש, כל מי שקשור לסיפור ולאירוע הטרגי והאסון שבו מדינה מאבדת שניים, לא אחד, דוד שלי והשוטר. כל מי שקשור, כל מי שהיה, קצינים שהיו בשטח, ומנעו מהצוותים הרפואיים גם לחקור אותם. גם יש אנשים שהם נקראים קציני מיעוטים שכיהנו אז בזמנו, בזמן האירוע, גם אנחנו רוצים שהם יחקרו. כן, הדברים, הדברים ברורים. זה האירוע הזה. עכשיו עוד משהו, כן. אני מזהיר, מזהיר את כל הציבור הישראלי, קודם כל, לא לגרר אחרי הסתה כלשהי פוליטית ימינה או שמאלה, וישר לרוץ עם האמירות ועם ההצהרות וההכרזות כלפי אוכלוסייה מוחלשת. בנוסף, יש דבר שעכשיו אנחנו בפני עוד אסון. המדינה אחרי שהכריחה אותנו. כן, אולי רק במשפט. לחתום על הסכם מעבר לחורה, הכתימה אותנו, אני אומר, בהכרח, נגד רצון העם הערבי בארץ, כן. נגד רצון ההנהגה הערבית, המדינה חזרה בה מההסכם הזה. ומי שעבר, כמה משפחות שעברו ובנו, הם תחת צווי הריסה. אז אנחנו באום אל-חיראן בצווי הריסה, וגם בחורה בצווי הריסה. כן. אז איפה נחיה? שמיים לארץ. כן, שגם, שגם, שגם בדבר הזה באמת, כן, שגם בדבר הזה באמת צריך לטפל, והכאב שלכם בעניין הזה מורגש. ראיד אבו אלקיען, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. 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 כן, כאמור, עסקנו בכך לפני כן, עורכת הדין כנרת בראשי, שהגישה היום עתירה לבגץ, בה היא דורשת להורות ליועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, למשוך את ידו מכל התערבות או קבלת החלטה בעניין מינוי פרקליט מדינה קבוע. עורך הדין יוסי פוקס, התייחסת לזה, וכאמור, גם הדבר הזה גורר שערה בקרב לא מעט עיתונאים. כן, בהחלט, כפי שאמרת קודם, הפצצה הזאת כבר הוטלה על ידי אילה חסון לפני מספר חודשים, אבל כעת לקחו את זה צעד קדימה, ובאמת המחשבה שהיועץ המשפטי לממשלה, שמינה את עצמו גם לפרקליט המדינה, הזמני, יהיה מעורב במינוי פרקליט מדינה קבוע, כשפרקליט כזה הוא היחיד שמוסמך על פי חוק לפתוח מחדש את התיקים שלו עצמו הפליליים, בשל אותם תמלילים שכביכול הם חסויים בשל האזנת סתר נטענת, זה הרי ניגוד עניינים שאין כמוהו בעולם, על זה נאמר טול קורה מבין עיניך, כן. שהוא מדבר על ניגוד העניינים של נתניהו, זה דבר אחד. דבר שני, העיתונאי חיים לוינזון זורק היום פצצה, הוא אומר, אגב, בהיפוך ממה שמנדלבליט אמר לפני שבוע, שהיועץ המשפטי לממשלה סבור שראש הממשלה נתניהו צריך לצאת לנבצרות, נכון, כך הוא טוען. עכשיו בוא נאמר ראשית, שעל פי חוק יסוד הממשלה, אין מושג כזו, המצאה משפטית, אין דבר כזה שפקיד, גם יועץ משפטי לממשלה, יכול להורות לראש הממשלה לצאת לנבצרות. צריך במשפט לומר, נבצרות על פי חוק יסוד הממשלה היא מצב אובייקטיבי מוחלט, כמו למשל שהיה עם אריאל שרון, כן. מישהו נכנס לתרדמת, או לחילופין שראש הממשלה בעצמו מודיע שהוא לא יכול. אגב, עוד הערה בעניין הזה, הפרקליטות בתגובתה לידיעה הזאת של חיים לוינזון, אומרת שאין שינוי מעמדתו, אבל היא לא עוסקת בדיונים הפנימיים שיש בפרקליטות, ואפשר למצוא כאן רמז מעניין. שהם כן מעלים בדעתם בשלב מסוים להורות לראש ממשלה לצאת לנבצרות, דבר חסר תקדים. חסר תקדים, פשוט לא יאמן. הפתיחה שלטונית של ממש. פשוט לא יאמן. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחרי המועמדות של הנשיא טראמפ לפרס נובל לשלום, וגם יחידת הכלבנים האזרחית שנמצאת בסכנת סגירה, הם יהיו כאן איתנו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חוזרים לענייני הקורונה. במחלקות הקורונה ברחבי הארץ מודאגים מעלייה במספר החולים, ולא בטוחים שהסגרים החלקיים יצליחו להציל את המצב. הלל ביטון רוזן כתבנו קיים הערב שיחה עם דוקטור רמזי קורדי, מנהל מחלקת הקורונה בבית החולים שערי צדק בירושלים. אנחנו נמצאים כאן כעת בחמל הקורונה בבית החולים שערי צדק, אותו בית חולים שנמצא בחוד החנית בכל הקשור לטיפול בפרוץ מגפת הקורונה בישראל. בית החולים נמצא בתפוסה של 100% במחלקת הקורונה, ואיתנו נמצא מנהל מחלקת כתר ג' פרופסור דוקטור רמזי קורד.
רמזי, בוא ספר לנו, מה אנחנו רואים פה מאחורינו? אנחנו רואים פה את המחלקה, כולל... זה הטיפול נמרץ, נכון? זה כאילו, זה המחלקה, שאר המחלקות עם הטיפול נמרץ. פה אנחנו מסתכלים על כל החולים, גם החולים שהם מונשמים, שהם צריכים אמצעי עזרה נשימתית מאוד מאוד מתקדמת, וגם החולים שהם לא צריכים עזרה ממש מתקדמת, אבל הם צריכים איתנו במהלך אשפוז בבית החולים. דוקטור, אני רוצה לשאול אותך משהו מהמקום האישי. אתם נמצאים באמת תחת עומס מאוד מאוד גדול של עבודה. כשאתם יוצאים בזמן המועט הביתה ואתם רואים סרטונים ותמונות של מסיבות ודברים שבלשון המאתיים, בניגוד חמור לנהלים, מה אתם אומרים? מה אתם חושבים? אנחנו מודעים, ואנחנו צריכים להעלות את המודעות ולהגיד ולהגיד ולחזור ושוב ושוב. אנחנו ננצח כולנו ביחד. אנחנו צריכים שיתוף הפעולה של כל האוכלוסייה, של המדינה. אנחנו ממש בתקופה מאוד מאוד קשה. העבודה בבתי חולים עכשיו היא עמוסה מאוד. הנגיף באמת מסוכן או שזה שפעת כמו שחלק טוענים? אני כבר מטפל בחולי קורונה מעל 3-4 חודשים. בחד משמעי אני יכול להגיד שזה לא שפעת. יש כמה חלקים של המחלה, יש כמה פאזות של המחלה. לא ניכנס לאיזה ומתי. אבל המחלה היא מחלה שיכולה לסכן את הקשיש, את הבני 50-60 ואת הצעירים יותר. לאחרונה היה איזשהו מקרה של חולה קשה, מונשם, של מישהו שהוא באמת צעיר, כמו שאתה אומר? אנחנו ראינו, לצערי הרב, ראינו חולים בני 20, בני 30, בני 50, בני 60 שהסתבכו והגיעו למצבים שמרוך שם בסוף הצלחנו ביחד עם הטיפולים וביחד איתם, עם הרצון שלהם ועם המשפחות התומכות שלהם לצאת מהמצב הזה. אבל בהחלט, זו מחלה שנכון שהיא מסכנת את הקשישים, אבל כדי שלא תגיע לקשישים, את לא צריכה להגיע לנו קודם. לסיום, מה המסר שלך אל אזרחי ישראל שכעת רואים אותנו ומתלבטים אם לשים מסכה, אם לצאת לעשות איזשהו אירוע? מה אתה רוצה להגיד להם? אני רוצה להגיד בראש ובראשונה שצריך לחיות עם הקורונה, אבל צריך לדעת איך לחיות עם הקורונה. אנחנו לא צריכים להיות יותר מדי בפאניקה ולסגור את הדלתות ולא לצאת מהבית, אבל כן, אנחנו צריכים לשמור על המרחק, על המסיכות, על השטיפת ידיים והיגיינה. זה מה שבסופו של דבר יכול לעזור לנו, לכם ולכל האוכלוסייה, כדי להיגמר כמה שאפשר יותר מהר מהנגיף הזה. דוקטור רמזי קורד, תודה רבה וישר כוח לך ולכל הצוות. רפואה שלמה לכל החולים ונקווה לטוב. תודה רבה. עכשיו אנחנו עם הפגנות העצמאים, ארגוני העצמאים הזהירו כי לא ימלאו אחר החלטות הממשלה בדבר סגר אפשרי שיוטל בחגים אם לא יוסדר מראש מתווה לפיצויים. איבדנו אמון בממשלה, הם אומרים היום, נגיע לבלפור. שלום לרועי כהן, נשיא ארגון אלה ולשכת ארגוני העצמאים והעסקים בישראל. ערב טוב. ערב טוב ליטל. אז אחרי אביגדור ליברמן שקורא לאנשים לא להישמע להוראות הממשלה, ויאיר לפיד בגל הראשון שאמר אל תשמעו להוראות הסגר, היום אנחנו שומעים כבר ראשי ערים, ראש עיריית נצרת, ראש עיריית בני ברק, עכשיו גם אתם קוראים לאנרכיה? קודם כל לא אמרנו לא להישמע, אמרנו שאין נתונים, אין שקיפות, אין נתונים על תחלואה בעסקים, ובעצם לבוא עכשיו ולגדוע למאות אלפי עסקים ועצמאים את הפרנסה בלי לתת פיצוי מראש, זה בעצם גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה. תסבירי לי למה הספר, הקוסמטיקאית, החנות בגדים, החנות כלי בית, שכרגע כולם מגיעים לשם עם מסכות, יש שם את השמירה על ההיגיינה, את הכל, אין שום נתוני תחלואה, הם יצטרכו לסגור את העסק שלהם, להיות תלויים לחסדים של מענקים כאלה ואחרים, כאשר אף אחד לא אומר להם למה, ולעומת זאת חתונות שמשתתפים בהם שרים, סגני שרים, הלוויות, מסיבות, ואף אחד לא עושה שום דבר, אין אכיפה, ומי שבסוף ישלם את המחיר, זה שוב פעם העצמאים ובעלי העסקים. לכן באנו, אמרנו, אנחנו איבדנו אמון בממשלת ישראל, איבדנו אמון בלגיטימיות של ההחלטות שלהם. יש שם קבלת החלטות אך ורק מתוך דברים פוליטיים. אין שום נגיעה לנושא הכלכלי. לא יכול להיות שאם יהיה רמזור
בריאותי, לא יהיה רמזור כלכלי. אז בוא תסביר לי מה אתם דורשים. אנחנו דורשים בדיוק מה שבכל מדינה מתוקנת יש. סגרת, שילמת. אתה הולך לסגור את העסק, אתה תיתן לנו מתווה פיצויים מראש. לא תשלח אותנו לדבר אל הקיר. אתה תיתן לנו על הארנונה, פטור, כבר מעכשיו. אתה תודיע שזה יהיה צוק איתן מלא ולא 0.2 ו-0. משהו. על הסחורה שתישאר, אתה תיתן פיצוי. העובדים לא ייצאו לחלט. לא נוציא עוד פעם 500,000 איש לחל"ת, ונצטרך לקלוט אותם מחדש. יש פה שורה של דרישות שאף אחד לא יושב איתנו, ולא מדבר איתנו, ופתאום באים ואומרים, הנה סגר. אז רגע, עד שחזרו, היה להם 4 חודשים ליטל להתכונן למציאות הזאת, ונראה שלא עשו שום דבר, ושוב פעם באים עם תוכניות טלאי טלאי, ולכן הודענו היום שאנחנו איבדנו את האימון, ולא יהיה סגר בלי שיהיה פיצוי מראש. זו האמירה שלנו, ואני שמח שאתם נותנים לנו את המקום הזה להגיד ולהישיר עיניים לראש הממשלה, ולהודיע לו, אדוני ראש הממשלה, אם אתה רוצה שנשתף איתך פעולה, תן פיצוי מראש. רועי כהן, תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו לעניין אחר, כשבוע לפני טקס החתימה על הסכם הנורמליזציה הרשמי בין ישראל לאיחוד האמירויות, הודיעו בנורווגיה על מועמדותו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ לזכייה בפרס נובל לשלום לשנת 2021. חבר הפרלמנט הנורווגי שיבח את הנשיא טראמפ ואמר, הוא שבר רצף של 39 שנים של נשיאים אמריקנים שהביאו את ארצות הברית למלחמה. האחרון שנמנע מכך היה חתן פרס נובל לשלום, ג'ימי קרטר. ערב טוב לעורך הדין מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל. לילה טוב, איתה. אני במיינמר, בבורמה. אתה במיינמר, מדהים. אז באמת מאחורי הקלעים, אתה עבדת על זה שטראמפ יהיה מועמד, יהיה מועמד לפרס נובל לשלום, נכון? כן, אנחנו כבר עבדנו על זה שלושה שבועות, ושמחנו לשמוע שחבר פרלמנט בנורווגיה הגישו את המועמדות של נשיא טראמפ באופן רשמי, מצוין. כשכבר בשנת 2018 הוגש שמו של נשיא ארצות הברית טראמפ כמועמד לזכייה בעקבות הפסגה האמריקנית צפון קוריאנית בסינגפור, אז הוא לא קיבל את הפרס, אבל עכשיו אני מאמרת שכן. אני מקווה שכן, אבל העולם לא כל כך אוהב את הנשיא טראמפ ולא נותן לו את הקרדיט שמגיע לו. אבל זה מה שחשוב שהוא יהיה מועמד. הוא עשה דברים מדהימים, גם באזור שלנו וגם כולם, בעולם כולו. ולעומת הנשיא אובמה, שהוא כן קיבל את הפרס הנובל לשלום, ולא עשה כלום, להפך. לכן אני מקווה שהאנשים בסקנדינביה, בנורווגיה ושוודיה, הם יחליטו בפעם הזאת נכון. כן, כשההסכם עם איחוד האמירויות צפוי להיחתם כבר בשבוע הבא, ראש הממשלה נתניהו הודיע הערב שביום ראשון הוא ממריא לוושינגטון, ואפשר רק להניח שיש עוד הסכמים אחרים בקנה, אחרת היו חותמים על ההסכם, אני מעריכה לקראת אוקטובר, לקראת הבחירות בארצות הברית, ולא ממש בשבוע הבא. אני לא, על ההערכה שלך אני לא כל כך מסכים. אם חותמים על ההסכם, כאשר זה הזמן לחתום עליו, אני אהיה אגב, בדובאי בשבוע הבא אנחנו נעשה מסיבת עיתונאים עם ראש המפלגה הרפובליקנית שמה, יוסף בידון ואנוכי, ואנחנו גם נשמח, ויהיה עוד הסכמים, גם בהסכם בין סרביה וקוסובו, שזה גם השליך דברים טובים לנו בירושלים. אנחנו כל יום אנחנו מצפים עוד הישגים מהממשל הזה. כן, בהחלט ימים מרגשים, ובהצלחה לך שם בדובאי. מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל, תודה רבה. תודה ליטל, ולילה טוב. לילה טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך נהיה עם עשותיו של אסמאעיל הנייה בדרכו להנהגת הזירה הפלסטינית. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. הבוקר הוגש כתב אישום נגד המחבל שדקר ופצע אנושות את רפאל לוי בראש העין לפני כשבועיים. אנחנו רוצים להתעדכן איתך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. מה אפשר ללמוד מכתב האישום? קודם כל שמדובר, ככל הנראה, זאת ההגדרה שלהם על רקע לאומני. ושוב מדהיגה העובדה, כצד ערבי שחודר לשטח ישראל בלי אישורים, בלי שום הסמכתאות, פוגש יהודי, נאמר שהוא בדק איתו כל מיני דברים, אבל נכנסתי איתו לדירה,
דוקר אותו מספר רב של פעמים, מנסה לרצוח אותו, חוזר לכפרו, מתגלח, מוריד את זקנו, מתחבא בכל מיני מקומות, ובסופו של דבר, כאשר הוא נעצר, הוא אומר, בסך הכל היה לנו סכסוך עם האיש הזה, האיש הזה הצעתי לו למכור דירה, הוא לא הסכים לקנות את הדירה. גם הפרקליטות וגם המשטרה וגם השב"כ אינם מוכנים לקבוע חד משמעי שמדובר בפיגוע על רקע לאומני, וזה שוב עדיג, כי כל הסימנים מלמדים על כך, כל הנתיבים, גם של הכניסה שלו, גם של היציאה שלו, מראים על כך שהוא בא לבצע פיגוע, כולל סכין מתקפלת שהייתה בחיליו, אבל הסיפור הזה שוב מצטרף לכמה וכמה סיפורים של שירות הביטחון הכללי, של הפרקליטות, של המשטרה בחודש האחרון, פעם אחת האיש הזה אין לו בן, פעם אחת אבא שלו מת מקורונה, פעם אחת הוא לוקה בנפשו, פעם אחת ולתמיד צריך לומר בפירוש, כל מחבל שחודר לשטח ישראל שפוגע ביהודי, זה על רקע לאומני. כן, אין ספק. ואנחנו רוצים להספיק עניין נוסף איתך, קובי. אתמול חשפת את נתוני המעצרים הגדולים של חמאס. אנחנו בפתח החגים. איך מערכת הביטחון נערכת למאבק הזה בטרור? זאת בדיוק הנקודה. כאשר אתמול דיברנו בפעם הראשונה על כך שנעצרו 60 מחבלים של החמאס מכל אזור יהודה וחברון, זאת הייתה במגמה, במטרה, כדי לעצור רצף של פיגועים וניסיונות לפיגועים בחגים. כל המקורות המודיעיניים דיברו על כך שהחמאס מתכוון לתת איזשהו אור ירוק לתאים הרדומים שלו כדי לצאת לפיגועים בתקופה של החגים. זה לא רק החודש האחרון עם חמשת הפיגועים, גם בפתח תקווה, גם בראש העין שדיברנו עליו עכשיו, גם בצומת הפוח, גם באריאל וגם בירושלים. כל הסממנים הללו הובילו לידי מידע מוצק, כן, אצל גורמי הביטחון והמודיעין, שהם הולכים לבצע פיגועים, לכן גם המעצרים הזה, לכן גם כל התרגולות שהיו בהם האחרונים, באו בדיוק כדי למנוע את הדבר הזה. גם הערב האירוע שכביכול היה באריאל, אין אירוע שצריך להגיע ולהרגיע את הצופים שלנו הערב הזה. חלק מתרגילים, למנוע חטיפה, למנוע ירי על הטירים, לעבור את החגים בשלום. כן, כאמור, דריכות גדולה בקרב מערכת הביטחון. קובי פינקלר, תודה רבה לך. תודה לי. בזמן שהרשות הפלסטינית מרככת ביקורת נגד איחוד האמירויות, אסמאעיל הנייה דווקא משחרר איומים ומיישר קו עם איראן וטורקיה. ביקורו בביירות הוא שלב נוסף במסע מדיני מתמשך בדרך להנהגת הזירה הפלסטינית. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, אתה מסרטט הערב את הקו המדיני של אסמאעיל הנייה בדרך להנהגה. את המסע הלא נגמר של אסמאעיל הנייה. אז נכון, הוא ביקר בימים האחרונים בביירות, ערך שם שלל פגישות עם נבי ברי, עם חסן נסראללה, ובין השאר הוא אומר במחנה הפליטים אין אל חילוי, מהמחנות הגדולים באזור. הוא מאיים על האמירויות והוא מבטיח להם שיסבלו קשות בעקבות הסכם השלום בין ישראל לאמירויות, בניגוד גמור לעמדות המרוכחות מאוד של אבו מאזן ואנשיו בימים האחרונים. אני נושא בימים האחרונים שורה של מסרים, הוא למשל מחזר שוב אחרי הסורים, הוא קורא להם מדינה יציבה, מחמיא להתנגדות בלבנון, אפילו פונה לסעודיה ולליגה הערבית ומתנה להם תנאים בנושא המדיני. ברמלה המסע הזה של הני זוכה לתשומת לב רבה מאוד לדאגה, למבוכה, מאז שהני יצא בינואר האחרון להשתתף בהלווייתו של קאסם סולימני. הביקור שלו בלבנון, גולת הכותרת זה הביקור במחנה הפליטים עין אל חילווה. בואו נראה קטע קטן ולאחר מכן נמשיך. בבקשה. نقول لهذا العدو لن ننسى ولن نغفر لن نغفر لهذا العدو هذه المظلمة التاريخية لن ننسى أرضنا لن ننسى ثوابتنا لن ننسى قدسنا لن ننسى حق عودتنا مهما كانت التضحيات ومهما كانت اطمئنوا ان قطار التطبيع الذي يحاول
لا يمثل شعوب الأمة، لا يمثل ضميرها نبضها، لا يمثل تاريخها تراثها. כן, ברוך, אז איך באמת רואים ברשות הפלסטינית ובחמאס את המסע המדיני הזה של אז כדאי לציין, כאשר הוא יצא לבקר בטהרן, בניגוד להבטחה שהוא נתן למצרים, הוא נענש על ידי מצרים, מאז הוא לא מורשה לחזור לרצועה, אשתו לא מורשית לצאת החוצה, הוא נענש על ידי הסעודים שעצרו עשרות בכירים של החמאס בסעודיה, בהמשך הוא עורך ביקור תנחומים באומן, בזמן שאבו מאזן נמצא שם, ואפילו לא מתאם איתו, מה שמתפרש ברמאללה כקריאת תיגר על הסמכות של אבו מאזן בתור ראש אש"ף ומנהיג העם הפלסטיני. הוא בהמשך מבקר במלזיה, בטורקיה, הוא אפילו היה בסוריה וברוסיה, וכפי הנראה יבקר ברוסיה פעם נוספת. שאפשר רק להניח, אגב, שהוא גם באיזשהו מסע גיוס כספים לקמפיין שלו. הוא מגיע לביירות עם לפחות מיליון דולר שהוא קיבל מאיראנים ומהטורקים. בדרך הוא גם מדבר עם הטורקים על קבלת דרכונים ותעודות זהות טורקים לאנשי החמאס, כדי שיוכלו לנו הרבה יותר בקלות. הוא אפילו מעביר מסרים למלך ירדן באחרונה, והוא אומר למלך ירדן, אני מצפה ממך לנקוט תפקיד פעיל יותר באזור. הוא מדבר עם האחים המוסלמים בירדן, בצעד שמרגיז מאוד את הממלכה, ובכך הוא למעשה מסמן לאבו מאזן, אני שותף, אני אפילו מאתגר אותך. ברשות המבוכה היא רבה מאוד. הביקור הזה בלבנון הוא לא דבר סתמי. לפני מספר שנים מניחים לאבו מאזן תוך מודיעין שמזהיר אותו מפני התחזקות חמאס בעיקר במחנות הפליטים בלבנון. כן. צריך לומר שכרגע אני מנסה לפתוח מחדש את שעריה של סוריה מאז שהם סולקו ב-2011. כך אנחנו רואים שמי שהתחיל בתור עוזר אישי של אחמד יאסין קורא תגר על הרשות הפלסטינית, על ההנהגה הפלסטינית, בעוד שאבו מאזן נמוג לתוך עצמו. כן, הוא מזהה שם את הפתח להיכנס דרכו. מטריד מאוד. ברוך ידיד, תודה רבה. תודה. בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה כאן עם חולי הקורונה בין ה-37, שחייו היו נתונים בסכנה בעקבות ההידבקות. סיפור שאסור לכם לפספס. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. מדברים לא מעט בתקשורת על המספרים ההולכים וגדלים של הקורונה, אבל כמעט ולא שומעים את הסיפורים מאחורי המספרים. אז הנה אחד מהם, יוחאי אדרי, רק בן 37, נדבק בקורונה ומצא את עצמו נאבק על חייו, מורדם ומונשם במשך 10 ימים במצב קשה. הוא נמצא עכשיו איתנו. יוחאי, ערב טוב. ערב טוב. אני מניחה שגם אתה, לפני שנדבקת בקורונה, לא האמנת שתגיע למצב שאתה מונשם, מורדם בבית החולים למשך 10 ימים. נכון, האמת שזה היה ממש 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 לא צפוי. אני אומנם הקפדתי על ההנחיות, והייתי עם מסכה ושקיפת ידיים וכו', אבל גם אני האמנתי שאם אני אגיע למצב שאני אדבק בקורונה, אז אני בטח יעבור את זה בקלות, כמו שאני שומע שהרבה אנשים צעירים כמעט אין להם סימפטומים, ולכל היותר הם מרגישים, הרגשות שהם מרגישים באיזשהו צינון או שפעת. כן. אבל במקרה שלי זה לא היה מצב. כן, אז ננסה אולי גם לראות את התמונה שלך, מאושפז מבית החולים. אז מה בעצם קורה? אתה נדבק בקורונה, מגלה שאתה חולה קורונה, ואז מה? אז כבר לפני שהגיעה התשובה הרשמית, היו לי כל מיני תחושות של סימפטומים, חום, שהלך ועלה במשך יומיים, קצת שיעול, קצת קוצר נשימה, אבל לא משהו מאוד מאוד דרמטי. ביום שישי בצהריים קיבלתי את התשובה, ואז בעצם התפניתי לבית חולים באמבולנס מהבית. כשהגעתי לבית חולים, ערכו לי כל מיני בדיקות, ראו שבעצם מתחילה להתפתח דלקת ריאות, שזאת בעצם אחת התגובות המשמעותיות ביותר של הגוף כנגד הקורונה, כנגד הנגיף. ותוך כמה זמן מצבך מידרדר? אז ממש תוך 4 ימים, ביום שלישי כבר בשעות הצהריים, הגעתי למצב שהייתי זקוק למכונת הנשמה, הריאות ממש כמעט ולא תפקדו.
כבר בימים לפני כן נתנו לי חמצן באמצעות מכונות שונות, שכל מיני, כמו שאולי גם אפשר לראות בתמונות, עם מסכות כאלה ששמים על הפנים, חדר לחץ שמנסה לווסת את הלחץ, וכשאף אחת מהן לא עזרה, אז בעצם לא נותרה הרבה ברירה להרדים ולהנשים, כדי, כמו שהרופאים אמרו, כמו שהצוות הרפואי אמר, כדי לתת לריאות את האפשרות להשתקם. כן, ואני מניחה שרוב האנשים עכשיו, בטח עכשיו בגל השני, כשהכל פתוח, מסעדות, בתי קפה, גם אפשרות ללכת להופעות, לא לגמרי מבינים שגם בגיל צעיר, אתה רק בן 37, ממש התנדנדת בין חיים ומוות. כן, אני, זאת הסיבה שגם כתבתי את הפוסט, אני לא כל כך רציתי להיחשף בהתחלה, וגם את הפוסט כתבתי רק בקבוצת הפייסבוק לחברים האישיים שלי, וזה היה באמת כתגובה לזה שאנשים הגיבו בצורה שהיא בעיניי נתפסת חסרת אחריות ואפילו הזויה, לכתבות שהתפרסמו על כך ששלושה חבר'ה צעירים בני פחות מ-40 מאושפזים בבית החולים כרמל בחיפה, במצב קשה, וכשראיתי את התגובות האלה, אז פשוט כתבתי באמת בבת אחת, בצמיתה אחת את הטקסט. אז מה חשוב לך, מה באמת חשוב לך שאנשים שצופים בך עכשיו אחרי המסע הבאמת קשה שבו אתה מתלטל בין חיים ומוות, מה חשוב לך שאנשים ידעו? אז הדבר שהכי חשוב לי שאנשים ידעו זה שיש לא מעט אנשים צעירים שחוטפים את המחלה הזאת בצורה קשה, גם אם הם לא מגיעים למצב של הרדמה והנשמה, הם נמצאים במה שמוגדר מצב בינוני או מצב קשה אפילו, וזה לא אומר שהם לא סובלים אחר גם תופעות לבן. לא כל כך שומעים עליהם, אבל יש לא מעט כאלה. כן. והמסר שלי הוא פשוט לשמור על ההנחיות, גם על המסכה, גם על שקיפת ידיים, גם על ריחוק חברתי, ולא לחשוב שלך זה לא יכול לקרות. אף אחד לא יודע איך מערכת החיסון שלו תגיב לנגיף הזה. כן, ותודה לאל שאתה יצאת מזה, יוחאי אדרי, רפואה שלמה, ותודה רבה לך על הרעיון החשוב תודה הזה. תודה רבה לכם. תודה. ערב טוב. אנחנו לעניין הבא, יחידת הכלבנים האזרחית המאוישת על ידי מתנדבים הוקמה במהלך האינטיפאדה השנייה במטרה לסייע באבטחת יישובים, למנוע חדירות ולסייע בחיפוש אחר נעדרים. עכשיו היחידה נמצאת בסכנת סגירה בגלל בעיות כלכליות. שלום למייק בן יעקב, מפקד היחידה. שלום, שלום, שלום. ונמצאים איתנו גם שניים המתנדבים, ברם ואיציק, שלום גם לכם. אתם כאן עם הכלבים החמודים, יש עוד כלבה שיושבת כאן על הרצפה. אולי נתחיל איתך, מייק, ספר לנו על היחידה המיוחדת הזו, שאני חייבת להודות, לא ידעתי שיש יחידת כלבנים אזרחית. כן, אנחנו קיימים כבר 20 שנה. בהתחלה התעסקנו רק בביטחון, לסייר ביישובים ולמנוע חדירות, למנוע פיגועים. במהלך השנים, לפני כ-10 שנים, פתחנו בנוסף אגף לאתר נעדרים, ואנחנו בעצם היום הגוף המוביל בישראל באיתור נעדרים. רק לפני כמה ימים איתרנו נעדרת, לצערנו לא בחיים, אבל אנחנו תמיד משתדלים לאתר אותם בחיים, אבל לכל הפחות כן. להביא אותם לקבורה אם במקרה ואנחנו לא מגיעים לשם בזמן. ובעצם כל היחידה הזו מושתתת מה? על תרומות? על איך זה עובד? הכל זה טוב לב של הציבור הרחב ושל המתנדבים הטובים שמגיעים אלינו. ובתקופה של הקורונה, לא רק שיש הרבה פחות תרומות בגלל המצב הכלכלי הקשה בכל העולם, יש גם הרבה יותר קריאות. אז מצד אחד פחות תרומות, וגם ככה המצב שלנו לא היה מי יודע מה, מבחינה כן. פיננסית. ומצד שני, הרבה יותר קריאות לעזרה. כן, אז ברם, אולי ניקח ממך כמה מילים, כי אתה בעצם עולה חדש, והחלטת להתנדב ליחידה הבאמת הכל כך מיוחדת הזו. ספר לנו קצת על מה שאתה עושה ביחידה. עשיתי עלייה לפני חודש, ואחד מהסיבות הגדולות שעשיתי עלייה זה מפני היחידה. שהיחידה עזר לי בכל מיני דברים, שלעזור, אחד מהמשימות של היחידה זה לעזור חיילים בודדים ועולים חדשים, ליתן להם מקום לגור, ליתן להם אוכל, ליתן להם הזדמנויות מיוחדות שלא מוצאים באף מקום. וואו, ואיך זה באמת ביום-יום לעבוד עם כלבים במשימות כל כך חשובות של חילוץ, הצלה, מציאת נעדרים? זה חלום, זה ממש ממש כיף, וגם זה מצווה גדולה.
באמת מצווה גדולה. אז ספר לנו מה חסר לכם עכשיו בעצם, ואיך אפשר, איך אנחנו יכולים לעזור. פתחנו בקמפיין גיוס המונים, כי אני לא יכול לדמיין מצב, גם אני עוצם עיניים ואני מנסה לדמיין מצב שאנחנו חלילה לא נוכל להגיב לכל הקריאות. אין מישהו אחר שיציל את האנשים האלו. היינו לדוגמה עכשיו 9 ימים בחיפוש אחרי רונה הילו בפתח תקווה. אנחנו הובלנו מאות מתנדבים עד שהתארנו אותה. אני מנסה לדמיין מה יהיה המצב אם אנחנו לא נהיה שם, כי אנשים לא יכולים להתבסס ולסמוך על הגופים האחרים הקיימים. כן. זה באמת מושג שנופל בין הכיסאות. אנשים לא יודעים, מדי שנה 4,000 ישראלים נעדרים. וואו. ויש 300-400 מקרים מאוד רציניים, ומתוכם 50 מתווספים כל שנה לרשימה של אנשים שבלו אותם האדמה ומעולם לא מאתרים אותם. כמה כלבים באמת יש לכם ביחידה? יש לנו, שיבצנו מאות כלבי ביטחון ביישובים ברחבי יהודה ושמרון ולא רק, ויש לנו עשרות כלבי הצלה שיוצאים איתנו מדי יום לחפש נדרים. אז אם שאלת מה אנשים יכולים לעשות לסייע, יש לנו את הקמפיין מצילים על 4. מצילים על 4, זה מה שצריך לחפש בגוגל? כן, ויכולים להציל אותנו, לעזור ליחידה שלנו להמשיך. היינו פה עוד 20 שנה, עד 120, ויכולים לעזור לנו שנוכל לעזור לאנשים שזועקים לעזרה שלנו. כל כך חשוב, וכמו שראינו, אתם עוזרים גם לחיילים בודדים, גם לצוות המתנדבים, כל כך, כל כך, כל כך חשוב. אז מי שיכול שייכנס, מצילים על 4, יחידת הכלבנים, מייק בן יעקב, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה גם לכם, ברם ואיציק, תמשיכו בעבודה הכל כך חשובה הזו. תודה. תודה. עכשיו לעניין הבא, אמצעי האכיפה נגד עבריינים בכבישי יהודה ושומרון מציבה בכל פעם אתגרים לשוטרי אגף התנועה של מחוז שי. הכבישים הצרים והמשובשים לצד ההתמודדות עם נהגים משולחי רסן בתוך מציאות מורכבת דורשת מאמץ מרובה מצד השוטרים. הנה הכתבה של יפעת אריאלי. כביש 60 בגוש עציון הבוקר. עוד מבצע אכיפה של היחידה המבצעית של אגף התנועה של מחוז שי יוצא לדרך. פקד שירלי פרץ, מפקדת היחידה, מתדרכת את פקודיה. היה לנו ניסיון של חטיפת נשק של שוטר שלנו ביחידה, כאן ממש בצומת גוש עציון. המטרה הפעם, לחפש נהגי מסעיות שמבצעים עבירות תנועה. חיובי, קיבלתי, כל הכבוד, עבודה מצוינת, אני בדרך למקום לביצוע שימוע. כבר בתחילת המבצע, הותרה מסעית שהובילה סלע ענק ועוררה את תשומת ליבם של השוטרים. הנהג פלסטיני נדרש לתת הסבר. לאחר בדיקה של בוחני התנועה, התברר שהנהג נסע מטען חורג ואף נהג במסעית ישראלית בניגוד לחוק. הוא נעצר במקום, המסעית הוחרמה. בחינת החוק, נהג שנוהג עם משקל עודף מעל 50% במקום נעצר לחקירה אצל הבוחנים. הבוחנים פותחים לו תיק. כמובן, יש לנו פה במקרה הנוכחי את השותף שהוא פלסטיני, של בעל הרכב שהוא ישראלי מירושלים. משטרת מחוז שי מנהלת מאבק מתמיד נגד עברייני תנועה בכבישי יהודה ושומרון. רבים מהעבריינים הם נהגים פלסטינים. איזה תאונה יכולה להיווצר? מה יכול לקרות? תאונה הכי קטלנית שיכולה להיות. מספיק שהמסעית באמצע סיבוב, הגלגל מתפוצץ, מספיק שהוא בהיגוי הפוך מה שנקרא, הוא יכול לעבור מנתיב לנתיב, ואם יש עכשיו אוטובוס שמסיע 50 ילדים, האוטובוס הלך. נכון לשנת 2020, מסתמנת ירידה של כ-23% בתמותה בעקבות תאונות דרכים בכבישי יהודה ושומרון. נתון שהוא פועל יוצא של הגברת האכיפה ושל פעולות ההסברה לנהגים. אנחנו כל תחילת שנה מבצעים פילוח של הצירים בגזרת היוש. אנחנו לוקחים כל ציר בנפרד, מנתחים את כמות תאונות הדרכים, בודקים ביחס לשנים קודמות ומאתרים קטעים אדומים, מה שנקרא. זאת אומרת, אם יש לנו איזה צומת בעייתי או איזה קטע כביש בעייתי, אז אנחנו יודעים לבוא ולתת מענה אם זה מבחינת תשתיתית או אם זה מבחינת אכיפה. המבצע נמשך. עוד נהג עבריין עוקב לאחר שביצע עקיפה מסוכנת.
פקד שירלי פרץ, מפקדת היחידה, ערכה לו שימוע במקום ושללה את רישיונו לתקופה של 30 ימים. בסופם הוא קיבל זימון לבית משפט לענייני תעבורה. ברגע שאתה מבצע עקיפה, אתה חייב לצפות את כל העקיפה מתחילתה ועד סופה. זה אומר שבזמן שאתה מבצע עקיפה, אסור לך בשום צורה להפריע לרכב שנע בכביש. אני לא הפרעתי. לפי דברי השוטרים כאן, גרמת, סליחה, אני מדברת, שמעתי אותך. גרמת לרכב, שנייה אחת, אני אשמע אותך, אני אסביר לך גם מה אנחנו עושים. גרמת בזמן העקיפה שלך לרכב שהגיע ממול לסטות מנתיב נסיעתו. לאחר שעזבה פקד פרץ את המקום, קרא לשוטר התנועה לחזור לאותה הנקודה בדיוק. עבריין תנועה ביצע עקיפה לא חוקית נגד אותו הנהג שרישיונו נשלל דקות ספורות קודם לכן. אני מוכר נהג פלסטיני שביצע עקיפה כלפי הרכב הישראלי שנפסל כמה דקות קודם לכן. עקיפה מסוכנת גרם לו לעצור בשול עם ארבעה וינקרים ולבלום. אנחנו מתמודדים כאן מול שני אוכלוסיות. יש לנו את האוכלוסייה של המתיישבים הישראלים ויש לנו פה את האוכלוסייה של הפלסטינאים. תרבות הנהיגה שלהם אפשר לראות מעט שונה משלנו. משטובות אמרת לי קודם, זה לא מתכון, זה משהו מעניין, ספרי לי רגע. מעניין מאוד. משטובות אלו רכבים בעצם שהורדו לפירוק או נאסרו לשימוש, אובדן גמור. רכבים שהגיעו בעצם לפה, לאזור יהודה ושומרון, שיפצו אותם והם נעים על הכביש, נהוגים על ידי פלסטינאים. הרכבים האלה הם צצה מתקתקת על הכביש. הם רכבים שבמהלך נסיעה יכולים להתפרק, יכולים להווה סכנה מאוד מאוד משמעותית לכל משתמשי הדרך. מתחילת שנה כבר תפסנו קרוב ל-1,500 כלי רכב כאלה, זה אלו רכבים שבסופו של דבר הולכים להשמדה. מתחילת השנה כבר הושמדו כ-800 רכבים כאלה, אז אנחנו עושים הכל על מנת לצמצם את התופעה הזאת. עם לפרוס דוקרנים ולעצור את כל הכביש. יש התכנות כי תצא מהנתיב הנגדי לכיוון סעיר שמאלה. פעילות האכיפה בכבישי יהודה ושומרון, ובעיקר לאורכו של ציר 60, מורכבת. הכבישים צרים מאוד, לעתים מדובר בכבישים בהם יש רק נתיב אחד או שניים, עם שוליים צרים במיוחד. עכשיו אנחנו עם מחאת העצמאים בצל משבר הקורונה, מחאה שתתקיים מחר, עצרת בכיכר רבין, בצורה מעט שונה, מחאה בצחוק או מחאה של קומיקאים שמשלבת מופע סטנדאפ מחאתי. נמצאים איתנו שניים בעניין הזה, יהודה מסינגר, שלום, ערב טוב אליך, ודני בטיטו, אתם מראשי המחאה ומארגניה. נתחיל אולי איתך, יהודה, תסביר לי מה זה אומר מחאת סטנדאפיסטים, למה דווקא סטנדאפיסטים? כבר תקופה ארוכה, אני מדבר על שבועות וחודשים, שאנחנו מרגישים שמקבלי ההחלטות פשוט צוחקים עליהם. העסק לא מנוהל. אנחנו נמצאים במשבר למעשה הקשה בתולדותינו, ואותה זו שאמורה להחזיק בהגה הפעילות ולהוציא אותנו מהמשבר, פשוט לא מנהלת. הממשלה לא נפגשת. התקציב לא קיים. העסקים מתרסקים, עשרות אלפים, 800,000 מובטלים, ואותה ממשלה בציניות על שיקולים פוליטיים, כן. אנחנו אגב לא אנשים פוליטיים ולא מפלגתיים, צוחקת על כולם. כשיש כל הזמן את ההתלבטות הזו, כי מצד אחד כן פתחו כמעט הכל עכשיו עם הגל השני, אנחנו רואים את המספרים מאמירים, ואני מניחה שגם אתם מבינים כל הזמן את השיקול הזה שבין לפתוח הכל לגמרי, לבין לנסות להשתלט על מה שקורה פה מבחינת אנחנו המספרים. אנחנו מבינים לגמרי, והשיקולים חייבים להיות מקצועיים. יש צוותים מקצועיים לכל עניין ודבר. אני למשל איש עסקים, אני יזם, אני בא מהעולם הכלכלי, כנ"ל גם דני. יש אנשים שמבינים בזה, תנו להם להחליט. ברגע שקבלת ההחלטות נגועה בשיקולים פוליטיים, וזה מה שמכתיב את ההחלטה, למעשה אותה ממשלה משחקת בגורל של כולנו, כן. גם בריאותית, גם כלכלית. אז דני, הולכים באמת להגיע הרבה סטנדאפיסטים להפגנה הזו? יש לדעתי 8 סטנדאפיסטים שיופיעו, יהיו גם כמה נואמים, אנחנו בעצם רוצים להעביר מסר גם בצורה שונה, בקטע הזה של לצחוק מכל הסיפור, אבל גם להעביר את המסר בהחלט.
באיזה קשיים אתה נתקע עכשיו בתקופה הזו של הקורונה? אני לא עובד בתחום שלי כבר מאז פרוץ המשבר. אני מכיר עוד הרבה אנשים שהם במצב דומה ואפילו חמור יותר, ואני חושב שהגיע הזמן לעשות מעשה. צריך לזכור, ליטל, שעשרות אלפים, כמו שדני מתאר, גם אצלו, גם אצלי, גם אצל חברנו, עשרות מהעסקים האלה קרסו פשוט בגלל אוזלת היד של מקבלי ההחלטות. אז כשאתה אומר באמת, דני, שאתה לא עובד מבחינתך, היית מה מציע לממשלה לפתוח? אני לא יודעת מאיזה עסק אתה מנהל, אבל היית מציע לממשלה פשוט לפתוח הכל? אני חושב שצריכה להיות אופציה, זאת אומרת, כשאתה בא וגוזר גזירות, אז בעצם אתה צריך לתת גם פתרונות מנגד. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, יש פה נניח סגר בלי פתרונות. אתה רוצה סגר, תסגור, אבל תן לאנשים לחיות. השיקול, כמו שאמר דני, השיקול צריך להיות מקצועי. אם צריך לבצע סגר מבחינה בריאותית, בסדר. מהצד השני, בואו, תזרימו את הכסף לעסקים. תאפשרו לאנשים לחיות בתקופה הזאת. כשהכסף שזרם עד עכשיו, אתם אומרים, לא הספיק, לא היה... לא רק שהוא לא הספיק, התוכניות הם אחד, היישום זה שתיים. יש פערים אדירים בין התוכנית, שגם היא השתנתה עם הזמן, ולאט לאט הקשיבו למחאה שלנו, לבין היישום, שפשוט לא קורה ולא מנוהל. ולכן אנחנו פה. ולכן אנחנו בכיכר רבין. כן, אז אתם עם המחאה הזו מחר בכיכר רבין בערב, עם מופעים של סטנדאפ, יהודה ודני, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. תודה ליטל. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. בהרים ובפנים הארץ תחול עלייה בטמפרטורות. במרכז הארץ עדיין חם מהרגיל עד שרבי. הוויל במישור החוף, עומסי חום כבדים עד קיצוניים, ישררו מחר בכל האזורים. אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.